יוהנסבורג, פקיסטן, תל אביב, לונדון, איפה שתבחרו, תוך שתי פלזמות בעולם, אחת מהן של פנסון. זה מה שאומר 43% מרקט שלו. היצרן לא מסתפק בזה, הולך לגדול בפלזמות והולך לגדול ב-LCD. כאשר בשנת 2010 הטארגט שלו זה בגדול 50% LCD, 50% פלזמות. מה החידוש שלנו כאן היום? אנחנו הולכים להשיק, היצרן, פנסון השיק 6 סדרות בפלזמה ו-6 סדרות ב-LCD.